זוגות תשבו 7 ימים. פרק א'. אמא שלי, גלית שלום, ומייק אוגוסטין בונים סוכה. מה זה יפה, אתם חייבים לראות. הנה אני עולה עכשיו במדרגות. וואו, איזה סוכה יפה. תמשיכו לבנות. היום סבתא ואלי יבקרו אצלנו בסוכה. אמא שלי אמרה. אני מאוד שמחתי. והיא גם הוסיפה שמייק אוגוסטין, ליאור, יסמין ודניאל גם יבואו. אני מתרגש. בטח יהיה כיף בערב. באמת סבתא ואלי באו ולא ראיתי את מייק. הנה אני עולה עכשיו כדי להגיד שלום לסבתא ולאלי. שלום סבתא. שלום אלי. מה שלומכם? בסדר? יופי, גם אני. תמונה? כן. אסף ביקש ממני שאני אצלם אותו יחד עם סוסיה שהיא באה מרוסיה, ועשינו גם פספוסים. התחלת? כן. שלום, חג שמח, קוראים לי אסף ויש לי את הסוסה שקוראים לה סוסיה והיא באה מרוסיה. זהו. התחלת? כן. שלום, אופס, בטעות אמרתי בקול שלי. התחלת? כן. שלום, חג שמח, קוראים לי אסף ויש לי את הסוסה שקוראים לה רוסיה והיא באה מסוסיה. רגע, רוסיה שבאה מרוסיה או... רגע. התחלת? כן. שלום, קוראים לי רוסיה ואני באה רגע. אני לא רוסי ואני לא סוסה. רגע, איפה סוסיה? סוסיה! ואחר כך צילמתי את הילה וקרה משהו שלא צריך לקרות. הנה תראו. אני הולכת לאמא ולאבא, אחרי זה סלי וסבתא ילכו. תצלם. נו, תצלם. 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 הילה, אני מצלם, את לא מבינה? אחרי זה אמא שלי אמרה לי שאני לא מוכן. למה? לא לבשתי בגדים מתאימים, אז לכן הלכתי לחדר שלי לבחור בגדים, וגם אמרתי שלום לחברה הכי טובה שלי. משעמם לי. אני הולך להתלבש. אוקיי, שלום לי, הגעת. מה נלבש? אלו מכנסיים? מכנסיים האלה, בואו נראה אם הם מתאימים. לא גדולים ולא קטנים, מתאימים. בקיצור, חולצה חגיגית, יש לי כמה. יש שניים שאני מאוד מתלבט. זה או זה, אני לא יודע. אני עושה אנדנדינו, סוף על הקטינו, סוף על הקטיקתו, אליק בליק בום. בום בום בום, פתח את האלבום שלום. טוב, לא חשוב, אני כבר בחרתי, זאת. נכניס את זה. עכשיו בואו נראה.
תחתונים בסדר? עכשיו אני מוכן להתאבש? בסדר. אני צריך קצת פרטיות, לא נורא. תחכו עוד כמה שניות. עכשיו אני מוכן. גם אני מוכן, וגם השולחן בסוכה מוכן. וואו, הכל פה מוכן. צלחות, סכו"ם, כסות, הכל. המאוורר, שהוא במקרה המזגן שלנו, הקישוטים, ובקיצור הכל, גם התאורה. התאורה קצת מסנוורת, לא נורא. ירדתי למטה כדי להגיד למייק, לדניאל, לליאור ולסמין שלום. הגריל של אבי יותר מהר. ואחר כך אני עליתי וראיתי את דניאל. כן, הוא גם עלה. בסוכות ישבו 7 ימים. תראו איזה סוכה יפה יש לנו. איזה יופי. נראה? מה נראה? את לא יכולה לראות את הסוכה דרך המצלמה אם את יושבת שם ואני כאן. תשמעו איך הצף אומר, בסוכות תשבו 7 ימים, 7 תשבו בסוכות כל כך הרבה פעמים. בסוכות תשבו 7 ימים, 7 תשבו בסוכות, תשבו 7 ימים, 7 תשבו בסוכות, תשבו 7 ימים, 7 תשבו בסוכות, תשבו 7 ימים. ואכלנו ארוחת ערב. כן, אבל בכל מקרה אני מסתכל בעדשה, כאילו בעדשה הזאת, רואה? זאת, בזאת אני מסתכל. תגידו צ'יז! מה קרה, עמית? רודריקה